יש פה חגיגה של דמוקרטיה, אנשים באים, מוחים, מביעים את כאבם, וזה מצוין. באנו קצת לשמוע, לראות מה חושבים, מה כואב לאנשים, ונסות לדבר. בסוף, אני חושב שחלק מהאחריות שלנו כנבחרי ציבור, זה באמת לדבר, לדבר עם האנשים ישירות, בלי המתווכים, בלי התקשורת, אחד על אחד. ננסה לעשות את זה כאן עכשיו, יש קצת רעש, יש חגיגה גדולה, ואנחנו ננסה לדבר. יכול להיות שיש לכם בעיה חמורה בהסברה? אני לא שומע. יכול להיות שיש לכם בעיה חמורה בהסברה באמת? תראה, האם יש בעיה בהסברה? יכול להיות. צריך להבין שבסופו של דבר אין מה לעשות. המציאות היא שתקשורת המיינסטרים כולה מגויסת לקמפיין מאוד מסודר ומאוד שיטתי נגד הרפורמה. ולא משנה מה אנחנו נסביר ונדבר, זה כמו לראות עם אקדח קפצונים בזירת לחימה. האפקט הוא מאוד מאוד מוגבל, ולכן אני חושב שחלק מהמשימה זה גם לבוא ולדבר.